Schema Bobro Ruho Kadisho Havalo Shariro Amin. Schome Miakre Udogt Koreno Limash Mahtatho, Ikoruzutho Dumorai Danisham Shiho, Komokroyo Limash Mahtodam Haimne, Buhushabo Daanive, Laliet Hushabo, Usafret Hushabo. Mikoruzutho Dmatai, Usoha Hamshurusri, Umenyono Hautlefi, Holanda nicht warbe. Medothe ua breduno shobush haide. Kulle amala haide akadische ame. Bothorgio tu alu kursi dush haide ugmaltem kume. Ame kulle. Ukforashe hamuhach doroyot koforish arbe magdayo. וגמאק אמר במויה מיני ואגדיו מוסה מולייבה בפרק דומרו מלכולן גדמויה מיני ותוכו יאברי חדוע בי וירתו עם מלכותו היוד מחדרו אלכו מקם מוזבנו דרקו עלמו كافينو اينو موكال خلي وصاهيو اينو مشتال خلي نخرويو اينو حوال خلي وزلطونو اينو ملوش خلي كايو اينو زر خلي وبابي فاسيري اينو عثوتو القابي بثرق دميلا زاديقي موران אי מחזלן לוך כאפין ומוקלן לוך אוסי ומשתלן לוך. ואי מחזלן לוך נוכרויו התחוולן לוך אוזלטון והתמלושלן לוך. ואי מחזלן לוך כאיווה ובבי פסירי ואתין אל גבוך. גמדר ומלכו גדומר אשרור וקומנן חו כל צמחו לחה מנחו נונה נדידי הזעורי אלי צמחו בפר גדומר לנק דמוסי מולי די זוכו מפותי ליטה לנורו דל עולם היוד מחברו לושי ועולם מלאך הידי. כאפינו אינו לא מוקל חולי, סחיו אינו לא משתל חולי. נוכרויו אינו לא חוול חולי, וזלטונו אינו לא מלבש חולי. קייו ואינו ובבי פסירי ואינו לא סמכו לי סוערותו ולא זרחו לי. בפרג מדערי הנה וקדמי למורן אי מחזלן לא כאפינו או סחיו או נוכרויו או זלטונו או קייו או בבי פסירי ולום שמש לן לו. בפר גדומרי שרור וקומן ננחו. חד אי דרבוד לא סמכו לחם הזעורני. הוכסתי לא סמכו אלי. וגזנהני לתשניקו דל עולם וזדיקי לחי דל עולם ושיינו לכל חון. מיקור זוטות כבו חי דיוחנו נושליחו וסוחו דחמשו ומניונו דצ'חסר הולנדת שעוסרי. מדער לי שומר ללי שרור שרור קומן ננחו לי בו ברוצו ימי דמי רוחי
אלו עומד את כוחו זה, דוע בו תכוסויים, אינה דוע בו כוסויים, הניסטיו הברוכו זה כוסויים, ובו כורו חמלו הברי דה וכו כל מיד את כוסויים, וזית מעודני כום אחווה לדהת ומידה אומרותו. חדוע בו כום אקמיפה וכובל לחיי הוכסתי וברו. לינת סובה כובה חיי. לא אוה בו גדוין לונושו. אלו עודינו כולי הולי לוברו, תכול נושם יקר לוברו, חדכום יקר לוברו, עבוד לום יקר לוברו, לא כום יקר לוברו, דמשדר לי. שרורו שרורו כומן ננחו, מנצ'ו מעים אל פייד ומהים אל מן דמשדר לי, לכתלי חייד אל עולם ולודינו לא כותי. אלון קיל ומשן אליהם ומותו לחיי. שרורו שרורו כומן ננחו, דגדפיו שוחתו ואורדויו, מדאמי תקשמעי קולד וברדה לוהו, ענקת שמעי כתו לחיי. חדלו אבו כתלי חיי בוכנו מיידי, הוכה הולסטילו אברוד הו לחיי מרוחי. ומשלט לצויים דינו, על תקטיו ואברדו נושו, לא מידה אומרות ופאפי דגדפיו שוחתו, מת כולי עינת בקורי נקשמעי קולי. וגנפקי, אינה צמא טאותו לקיימתו דחיי, ואינה צמא בישותו לקיימתו דודינו. ושיינו אל כולכון. מספרתו דלוקום סברונו, אוסוחו דת רחסר ומניונו תראות לפי הולנדת מניו הרבה. לא זיעת קטע זעורו דבע ובבחו דובלחו עם אלכותו. מזבנו קניונתכו האוזי דקתו. סומנחו כיסא דלק פייטי וסימתו דלוקו תימו בשמיו. ידוקתו דאוגנו ולוקום קרו. וסוסו לגמחרו. אי קוד קטיו איסים תדחו, תמוק תואל לבי חוסתי. טרון חסייכו מסרי, אשרו גתכו טרון נהירי. וואו חדן נושת, כונטרי לומורפי דינה קדו ערמי משטותו. מדאותי ודויק מחזוק פתחי לי. טובו לעבדנק אין אדותי ומורפי וחוזל למחיסי. שרורו כומן ננחו, דגמסר חסי וגמותווי, וגעובר וגמשמשי. אין פלגד לליו או בפר, אפי וחזי להוכה, טובו לעבדנק. אפי ועוד אלו דודה ואומור עודו ביתו, פיינה מטרתו גדותי וגנו. כפו ישוע מחיסו ולקטורי עד מפתחו ביתי ומגנו ומדדו ביתי.
هاتوستي هاو خهوا ومطيبت بشحثود لو كون طروتو قدوثي وبردو نوشو كومر ليش معنو كيفو موران إيلان كمت لو مثلانو أو الكل نوشو كومر ليش من يواكيلوم هينو حاكيمو دقما قملي وموريذي علي تشمشتايذي ودوبي مكلوبو زبنايذي طوبولو عفداو مدآثي وموريذي وحوزيلي تكوسو يمهوخا شرورو كومر ننخو دقما قملي عالكولي وقنيونايذي إن دومرو عفدا وبلي بدرو حدو موريدي موخرو قدوثي ومشاري وموحي لعفدي ولا أمهو ثودو موريدي ومشاري أخل وشوتي وروي قدوثي ومردو عفدا وبويا ومدلو كنطر وبيشحثو دلو كوذا كم فرفس لي وقد ما حد امنو ثيذي حصيذي عمانك دلوكم هيمني وعفدو اين تكوذعو صبيون ودو مريذي ولوكم حاضر خدو صبيون ايذي كم محيلي غلبي عود لو كوذا وكوسو يا ميدت كوشو إلا محوثو قرات لمحوثو إشمو كل مي تهوي لغلب غلب مطلب ستيميني وحد هي وإلي غلب مطلب ستيحشو ودغلب ميني وشينو الكل خوف